ישראלביץ' שאחרי שם בנצר בעבירה של ג'אמי. ישראלביץ' יבוריאן ישראלביץ' קודם שם את הכדור אסף גנאים יש עבירה של ישראלביץ' כוון אודי בזון מסמן ולא נכנס שם לכל הלחץ של אוהדי מכבי תל אביב שנמצאים סמוך אליו מסובב את רומן, עכשיו מגיע חדד ותראו מה ישראלביץ' עושה זה כפה לא עולה על רוחו פשוט תענוג לראות את הביצועים שלו אז נראה הייתה של ביסרה אבל מוציא כדור לא טוב לישראלביץ' כשזה עובד, זה מקל בצורה נהדרת על משחק. מהר בכדורגל הקודם, אבל צריך, כמו שאמרת, תיאור מושלם. הנה ישראלביץ'. הנה שוב ישראלביץ'. איזה מהלך של ישראלביץ'. איזה כדור גדול של ישראלביץ' לבלוט, והכדור החוץ. בלוט, מקביע, עכשיו יבוא, צריך לגמור את זה. איזו סתירה מדהימה של אוהד כהן. פשוט עצירה ענקית! אשר פתח תקווה שקצת עמום ממה שכפר סבא עושה לו היום מוחא כפיים, הוא גם עמום מהקולדו של ישראלביץ' והנה אוהד כהן לוקח את הכדור כמות המשחקים הכל כך גדולה של הגנת פתח תקווה הדקה העשירית זה בהחלט לא בא לידי ביטוי ישראלביץ' היה מספיק מהיר גם לחטוף את הכדור גם לשחרר את המסירה, והנה כרטיס צהוב ראשון לבלסינג קקו